מהרגע שאתה נולד, עליך לעבור דרך ארוכה, אל העתיד, אל הגורל, אל הייעוד שלך. הדרך קשה ומפותלת, מאמץ רב גוזלת, לפעמים שמח ומצחיק, לפעמים עצוב ומפחיד, אך אל תפסיק, אוסף ללכת בגבורה אל המטרה. קום, לחם ייעודך, אל העתיד שלך, כן, באומץ חבר, אתה עוד תתגבר, ותהיה כבר בוגר. עדיין לא למדת הכל, עוד תמעד ותיפול, צא לדרך בלי שנאה, חפש אהבה, צא עכשיו, צא מוקדם, ותהיה בן אדם. קום, לחם ייעודך, אל העתיד שלך, כן, באומץ חבר, אתה עוד תתגבר, ותהיה כבר בוגר. תגיד לי סבא, למה קשה כל כך למצוא את וואקדמון? משום שהוא אינו חי במקום שחיים בו בני האינואיט. הוא חי במקום אחר, בצד האחר של העולם. מה? הצד האחר של העולם הוא השטח שלו, הממלכה שלו. אבל איפה זה? רחוק מאוד, רחוק מכל מה שאנחנו מכירים. רחוק יותר מחומות הקרח? כן, ננוק, רחוק הרבה יותר. הצד האחר של העולם הוא כל מקום ששם בני האינואיט אינם. אם כך אוכל למצוא אותו, ואני יכול לצוד אותו. אפשר למצוא אותו אם מכירים את שני צדי העולם. אז אני רוצה להכיר אותם, סבא. אתה תכיר אותם בקרוב, ננוק. בקרוב. אני יודע איך! עכשיו אני יודע! אני יודע! אני יודע איפה אתה, וואקדמון! אעבור לצד האחר של העולם, ואני אנצח אותך, דוב גדול! בוא, יוליק! קדימה, קום! אני מבטיח, הפעם אנחנו נמצא את וואקדמון. כן, חבר. כן. תיזהר, ננוק, הדרך ארוכה וקשה מאוד. היא תגזול את כל הכוח שלך ואת כוח הרצון שלך. בוא נזוז, קדימה. יצאנו לדרך! קדימה! הישמר, ננוק. הדרך היא מעבר לכוחם של הציידים הטובים ביותר. היא גם מעבר לכוחן של המזחלות הטובות שלנו. קדימה, כלבים! קדימה, לדרך! ואם זה קשה מדי בשבילכם, אני אמשיך לבדי! מהר יותר! מהר יותר, יוליק!
מהר יותר! אנחנו חייבים להתקדם מהר כדי למצוא את וואקדמון! קדימה! מהר יותר! כלום? חשבתי ששמעתי... וואקדמון! הוא שם! הדוב הגדול יהיה שלי! סוף סוף הגעתי לצד האחר של העולם! אני בא, וואקדמון! קדימה כלבים! יא! קדימה כלבים, אסור שהוא יברח, מהר! יא! מהר יותר! אמרתי מהר יותר! רוצו מהר יותר! מהר! יא! קדימה! רק מעטים זכו להגיע לצד האחר של העולם. אני אגיע לשם! יהיה מה שיהיה! מהר יותר! קדימה! אני רוצה להגיע לשם! משוך יוליק! אתה יודע, הכלבים שלך לא יחזיקו מעמד. יוליק יודע איך להוביל אותם! הם יכולים להמשיך! בואו נזוז כלבים! וגם אתה לא תוכל להמשיך. זה לא נכון! אני יכול להמשיך! אני אמשיך, אני אומר לך! אני אמשיך! אני אמשיך עד הסוף! כל הדרך לצד השני של העולם! קדימה כלבים! אתה תתיש אותם לגמרי. אתה תהרוג אותם. הכלבים שלי יכולים להמשיך! אני אומר לך, הם יכולים להמשיך! אז אתה תהרוג את עצמך. אני יכול להמשיך! לא תוכל להחזיק מעמד עוד הרבה זמן. לא תחזיק מעמד הרבה זמן. אני יכול להמשיך. אני אמשיך.
קדימה. מעולם לא המשיך מישהו רחוק כל כך. כן, אני יכול לעשות את זה. אני יכול. אז תוכיח את זה. קום. קדימה, קום. אמרת שתגיע לשם. אמרת שתגיע לצד האחר של העולם. שיקרת. שיקרת. אתה לא יכול לעשות את זה. אתה לא מסוגל לעשות את זה. שיקרת. שיקרת. אני לא שיקרתי. לא שיקרתי. אני עייף. לא, אתה לא יכול לעשות את זה. זה לא נכון. אבל למה זה רחוק כל כך? למה זה קשה כל כך? אתה לא מוותר, מה? לא, אני לא מוותר. אני ממשיך. אני ממשיך. קדימה. קדימה, כלבים. אנחנו ממשיכים. אולקה! אולקה! אולקה, אוי לא! אולקה! בבקשה! לא, אין לי זכות! אין לי זכות לבקש, אין לי זכות! קדימה, תקומי בבקשה, אולקה! נסי, אולקה! לא הייתה לי זכות, אולקה. בבקשה, תסלחי לי. זה הקרב שלי, לא שלך. הדרך לצד האחר של העולם ארוכה יותר מכל דרך אחרת. עד כדי כך? כן, ננוק. משום שהיא מובילה רחוק יותר מכוחו של הצייד האמיץ ביותר. ואפילו המזחלות החזקות ביותר והכלבים החזקים ביותר לא יחזיקו מעמד. קדימה, כלבים. לכו. לכו לכם. נסו להציל את חייכם. אני מבקש את סליחתכם. תסלחו לי. וגם אתה, יוליק. אתה חייב לעזוב. אין לי זכות לבקש ממך להמשיך מעבר לכוח שלך. לא, יוליק. אם מישהו צריך למות, עדיף שזה יהיה אני. אני הולך. אתה לבד עכשיו, אז תצליח להגיע לצד האחר של העולם? כן, אני אגיע לשם. קר כל כך, ולא אכלת הרבה זמן. כן, אני רעב, והרוח חזקה. אני לא מרגיש את הרגליים. הקור, הוא לוקח את הרגליים שלי. אוי, לא, לא. אמרת, הבטחת. תקום, ננוק, תקום. לך, תמשיך ללכת. אתה עדיין יכול ללכת. אתה חייב להמשיך ללכת. אבא, זה אתה? לך, ננוק. אבל לאן ללכת, אבא? חכה,
חכה! תגיד לי, איפה הצד האחר של העולם? איפה זה? תגיד לי, פקק. תשכח כל מה שאתה יודע, ננוק. כדי למצוא את הצד האחר של העולם, אתה צריך לראות ולשמוע אחרת. חכה. אל תעזוב אותי. לראות ולשמוע אחרת, ננוק. לראות אחרת? שם. זה שם! זהו זה. הצד האחר של העולם. זה וואקדמון. הוא פה. אמרתי לך להביט אחרת על העולם, ננוק. כשאתה בצד האחר של העולם, אתה צריך להתחיל מחדש כדי לראות ולשמוע אחרת. תתחיל מחדש. תתחיל מחדש, ננוק. אבל למה? וואקדמון. הגעתי לצד האחר של העולם, דוב גדול, ואני אלחם בך! לא, חכה! אתה צריך ללמוד לראות ולשמוע אחרת כאן! חכה! בצד האחר של העולם, מה שאתה רואה כבר לא משנה, ננוק, אלא מה שאתה מרגיש. אל תסתכל מבעד לעיניים, תסתכל בעזרת הלב, ותמצא את וואקדמון. מצאתי אותך, וואקדמון! עכשיו אתה שלי! לא תברח ממני הפעם! אני ננוק, אתה שומע? הצלצל הזה יגיע אליך, דוב גדול. זה הצלצל הקדוש! אחרי שאנצח אותך, לא יסבלו עוד בני עמי ברעב, משום שהחיות יחזרו לכל העמקים. לא, ננוק, אל תביט מבעד לעיניים. לא. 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 אבל מה אני עושה? כמעט הרגתי את אבא שלי. יוטיק! אתה פה? אבל למה פגעתי באבא שלי? זה משום שאתה מסרב להבין את הצד האחר של העולם, ננוק. כאן שומעים לא בעזרת האוזניים. סבא, אבל... כאן בצד האחר של העולם לא מסתכלים מבעד לעיניים.
אבל איך אפשר לראות שלא מבעד לעיניים, סבא? לך ננוק ותלמד לראות מן הלב. אבל לאן אתה רוצה שאלך? לך לפגוש את המצפון שלך, ננוק. מי אתה? אני ננוק, הבן של פקק. מי אתה? אני ננוק, הבן של פקק. אני הוא שרואה ביד העיניים. הוא מדבר בעזרת הפה. אני הוא שרואה בעזרת הלב. הוא מעניק לדברים נשמה. אם כך, שנינו בעצם אדם אחד. כן. אנחנו שני הצדדים של העולם. מצאתי את זה. סבא, מצאתי את הצד האחר של העולם. תגיד לי סבא, מה אני צריך לעשות עכשיו? תגיד לי! כן, ננוק. שני צידי העולם עושים אותך אדם שלם. אבל אם צד אחד חסר, אם הוא איננו, אתה תהיה אבוד, ילד. המסע שלך נגמר כאן, ננוק. למדת את מה שהיית צריך ללמוד. ועכשיו מה אני צריך לעשות? תחזור למקום שבאת ממנו. אבל מהיום והלאה תהיה חזק יותר. תגיד לי, אבא, איפה אתה? אני מתחנן. אני בלב שלך, בני, בצד האחר של העולם. אז אני אצוד את וואקדמון, ואני אהיה צייד, כמוך פקק. השער! גם אתם, ילדים, תצטרכו בקרוב לגלות את הצד האחר של העולם. כשבני אדם לומדים שהם יכולים לראות גם בעזרת ליבם, הם נעשים חזקים יותר. כל אחד מכם צריך לעשות את המסע הזה כדי להפוך לצייד. ננוק עשה את זה. גם אתה, יוטיק? היית בצד האחר של העולם? ספר לנו. כן. זה נשמע מפחיד מאוד. כן, ילדים, עשיתי את המסע הזה. כמו שעשו האבות שלכם, וגם האבות שלהם. פקק, קרונה, כל הציידים עשו את המסע הזה. ציידי האינואיט מכל העמקים. קדימה! הציד נמשך! קדימה, יוליק!